שלום לכולם, הפעם בעשר דקות של עיון בענייני פורים, נעסוק בחיוב קריאת המגילה ביום ובלילה. הגמרא במסכת מגילה בדף ד' עמוד א', מביאה את דברי רבי יהושע בן לוי, חייב אדם לקרות את המגילה בלילה ולשנותה ביום, שנאמר, אלוהי אקרא יומם ולא תענה, ולילה ולא דומיה לי. העניין הזה של חיוב כפול לקרוא את המגילה גם בלילה וגם ביום, הוביל למחלוקת ראשונים מעניינת שדרכה אפשר לעמוד על יסוד החיוב לקרוא פעמיים בלילה וביום. האם מדובר באותה קריאה, באותה רמת חיוב של קריאה? כל מצווה שאנחנו מקיימים בפעם הראשונה, מצווה שמגיעה מזמן לזמן, מברכים בפעם הראשונה שהחיינו. וגם כאשר אנחנו קוראים את המגילה בליל פורים, מברכים קודם קריאתה שלוש ברכות. ברכת המצוות, ברכת שעשה ניסים וברכת שהחיין. הרמב״ם בהלכות מגילה כתב את הדבר הפשוט, שברכת שהחיין הוא מברכים רק קודם הפעם הראשונה, קודם קריאת המגילה בליל פורים. אבל ביום אינו חוזר ומברך שהחיין. לעומת זאת, בעלי התוספות, וכך המנהג האשכנזי, מביאים את דברי הראשונים האשכנזיים, שאף על גב שמברכים זמן ומברכים, בלילה בקריאת המגילה בליל פורים חוזר ומברך אותו ביום. דעיקר פרסום הניסה הווי בקריאה דיממה. עיקר פרסום הנס הוא בקריאת היום. המחלוקת הזו בין הרמב״ם לתוספות הפכה להיות מחלוקת הלכה למעשה בין השולחן ערוך לרמ"א בסימן תרצ"ב, וכך גם מנהג הספרדים בימינו כשיטת השולחן ערוך והרמב״ם, שביום לא מברכים שהחיינו, ושיטת הרמ"א, וזה המנהג האשכנזי, הוא שגם ביום מברכים שהחיינו. בסוגריים, המחלוקת הזו מזכירה לנו מחלוקת דומה, אבל לא באמת קשורה מבחינה תוכנית, והיא המחלוקת לגבי ברכת שהחיינו ביום השני של ראש השנה על תקיעת שופר. האשכנזים מברכים שהחיינו גם ביום השני על תקיעת שופר בראש השנה, הספרדים לא. המחלוקת הזו דומה למחלוקת לגבי פורים, אבל באמת מי ש... יעיין ביסודותיה של המחלוקת, ביסודות המחלוקת שם לגבי ראש השנה, יראה שזה לא שייך לעניין שלנו. כאן הטענה שמעלים בעלי התוספות היא, שעיקר פרסום הנס הוא בקריאת היום. הדבר הזה עדיין לא לגמרי ברור. מה פירוש עיקר פרסום הנס הוא בקריאת היום? סוף סוף, גם אם יש יותר פרסום הנס בקריאת היום, עדיין המצווה התקיימה כבר בלילה. כיוון שהתקיימה כבר בלילה, וזו הפעם הראשונה שמקיימים את המצווה, אז מברכים שהחיינו בלילה. וגם לפי התוספות, מברכים שהחיינו בלילה. מה מתחדש אם כן בקריאת היום שגורם לחיוב ברכת שהחיינו פעם נוספת? החידוש הזה של בעלי התוספות ומנהג האשכנזים הוביל גם כן, כמו שראינו בפעם הקודמת, לגבי חיוב הנשים, והיחס בין חיוב הנשים לגבי, לעומת חיוב הגברים, גם כאן, כמה וכמה אחרונים הציעו הצעות שונות ומעניינות לגבי איזושהי חלוקה בין יסוד קריאת הלילה ליסוד קריאת היום, באופן שעל פיה יתבאר איזשהו חידוש שמחמתו ראוי לברך שהחיינו פעם נוספת בקריאת היום, בעצם על משהו שמתרחש רק בקריאת היום, בפעם הראשונה, קיום מסוים במצווה שלא היה כלל בקריאת הלילה. הטורי אבן על מסכת מגילה, הולך במהלך מעניין מאוד, ואיתו בונה יסודות שונים בתוך הסוגיות של קריאת המגילה. והוא שבקריאת המגילה יש שתי רמות של חיוב. אנחנו רגילים בדרך כלל שמצוות, חיוב במצוות, או גם איסורים שונים, יש שתי רמות. או מצוות מן התורה, או מצוות מדברי חכמים, מדברי סופרים, מצוות מדרבנן. אומר הטור אבן, יש גם גדר אמצעי. גדר של דברי קבלה. חיוב קריאת המגילה שיסודו בפסוקים בקריאה במגילת אסתר, חיובו הוא בדרגה גבוהה יותר מהחיוב הרגיל של מצוות דרבנן. זה אמנם לא חיוב מדאורייתא, אבל זה חיוב בדרגה גבוהה יותר, חיוב מדברי קבלה. חיוב שיסודו ברוח הקודש. אבל החיוב הזה, אומר הטור אבן, החיוב לקרוא את המגילה מדברי קבלה, הוא חיוב אך ורק ביום. כל המצוות של פורים שיסודם במגילת אסתר, חיובם הוא רק ביום. כפי שהגמרא באמת דורשת, אומר הטור אבן, לגבי שאר מצוות יום הפורים,
מתנות לאביונים, משלוח מנות, סעודה, והימים האלה נזכרים ונעשים. רק ביום מקיימים את מצוות יום הפורים. אומר הטור אבן, קריאת המגילה בלילה היא מצווה מדברי חכמים, היא לא חיוב מדברי קבלה. וראיה לדבר הוא מביא, דבר מאוד מעניין, שבמשניות במסכת מגילה לא מופיעה כלל מצוות קריאת המגילה בלילה. ועד רבה, בסוף פרק שני במסכת מגילה ישנה רשימה של מצוות הנעשות ביום ורשימה של מצוות הנעשות בלילה, ובגמרה גם עוסקים באיזושהי הרחבה של הרשימה הזו. והדוגמה הראשונה של מצוות הנעשות ביום, שהדין שהמשנה מחדשת הוא שכל היום קשר לקיים את המצוות הללו, מצוות היום, הדוגמה הראשונה היא מצוות קריאת המגילה. אבל ברשימה המקבילה של מצוות הלילה לא מופיעה כלל מצוות קריאת המגילה. איך ייתכן שמצוות קריאת המגילה שבה עוסקים בכל המסכת לא מופיעה בתוך הרשימה של מצוות הלילה? ומדוע מצוות קריאת המגילה של היום כן מופיעה? אומר הטור אבן, המשנה עוסקת רק במצוות שחיובם הוא מדאורייתא או מדברי קבלה, שיש להם איזשהו דמיון לרמת החיוב של דאורייתא, מצוות שחיובן מרוח הקודש. אבל קריאת המגילה בלילה אין חיובה אלא מדרבנן, כמו שאר מצוות ותקנות של חכמים. באמת, ישנה טענה רחבה יותר, מופיעה גם באחרונים וגם בספרות המחקר, שכל התקנה של קריאת המגילה בלילה היא תקנה מאוד מאוחרת, שאולי המשנה בכלל לא מכירה אותה. כי באמת במקורות התנאיים אין מקור מפורש שממנו עולה החיוב לקרוא את המגילה בלילה. ואפשר להבין שהחידוש של קריאת המגילה לא רק ביום אלא גם בלילה הוא חידוש יותר מאוחר מזמן האמוראים. הסבר נוסף לעניין הזה, מדוע מברכים שהחיינו שוב ביום, מופיע בדברי המאירי. המאירי עצמו לא מסכים עם ההסבר הזה, אבל הוא מביא אותו, וזה הסבר מחודש ביותר. מביא המאירי שיש מי שאומר שחיוב שהחיינו ביום הוא בכלל לא על קריאת המגילה. קריאת המגילה, השהחיינו שלה נאמר בלילה. אבל ביום מברכים שהחיינו על היום, כפי שמברכים בכל המועדים כולם ברכת שהחיינו בלי קשר לאיזושהי מצווה, על הזמן, על היום. אמנם בדרך כלל אנחנו מברכים שהחיינו בכניסת היום, וכניסת היום בהלכה היא בלילה. אבל בפורים, אומרת השיטה הזו, היום שעליו מברכים שהחיינו הוא הבוקר. כל מצוות הפורים, ימי משתה ושמחה, הן מתרחשות במהלך היום. אמנם בלילה כבר קוראים את המגילה, אבל עיקרו של מועד הפורים הוא ביום, מהבוקר והלאה, ולכן דווקא אז מברכים שהחיינו על היום ולא על קריאת המגילה. זה הסבר מחודש ביותר שמופיע בדברי המאיר. הסבר שלישי ואחרון שקצת מזכיר את הסבר הקהילות יעקב שראינו בפעם הקודמת לגבי חיובן של נשים, מופיע בדברי הרוגוצ'ובר, הצופנת פענח על הרמב״ם. אומר הרוגוצ'ובר, אכן גם ביחס שבין קריאת הלילה לקריאת היום, ישנם שני קיומים שונים בקריאת המגילה. לא שתי רמות חיוב שונות כמו שאמר הטור אבן, אלא שני קיומים שונים. קיום אחד הוא עצם חובת הקריאה. יש חובה לקרוא את המגילה, קריאת טקסט. יש חיוב נוסף שהצופנת פענח הרוגוצ'ובר מבחין בינו לבין חובת הקריאה עצמה, והוא החיוב של פרסום הנס. פרסום הנס, אומר הצופנת פענח, פרסום הנס יש רק ביום. בלילה אין את הממד הזה של פרסום הנס. בלילה מקיימים רק את מצוות הקריאה. ביום מתחדש מימד נוסף של הקיום, הממד של הפרסום, ולכן מברכים שהחיינו שוב ביום על המימד הזה. כמובן שההסבר היפה והמעניין הזה מתאים באמת רק לשיטת התוספות, למנהג האשכנזי, שמברכים שהחיינו גם ביום הפורים.